סגל, היא מתעסקת, עושה, או נכון, בגלל גלגוליה, בניו קונסטרקשן באטלנטה, והיא תתן את הסיפור שלה, מה הגיע ובהתחלה. טוב, אז שלום לכולם. אז לא הכנתי אמת ממשהו יותר מדי זה, אבל לספר קצת, עידו ביקש לספר איך התחלנו. אז התחלנו זה בעצם אני ובעלי, שנינו מהנדסי הייטק לשעבר. עבדנו ככה הרבה שנים בתוך הבאים למשרד, עובדים עד, אני עבדתי עד 4-5, הוא עבד עד 7-8, כל אחד באופן יחסי מה שהוא חושב שרע לו. אבל בסופו של דבר רצינו לעשות איזשהו שינוי משמעותי בחיים שלנו, והתחלנו בעצם להסתכל על השקעות. השקעות זה משהו שתמיד, השקעות נדל"ן, זה משהו שתמיד דיבר עלינו, והתחלנו בארץ, אני הלכתי ללמוד יזמות במי שמכיר בהרצליה, שכחתי את השם של התוכנית, אבל פחות קריטי. למדתי הרבה על ישראל, הלכתי וחקרתי את עפולה ואת חדרה ואת כרמיאל ואת אקו ואת נהריה, ונסעתי המון ובזבזתי המון דלק, עשיתי המון המון אקסלים. בסוף יצא לי בית אחד בחיפה, שיפצתי אותו, ואז הבנתי בעצם שאם אני רוצה לגדול אז ישראל זה כנראה לא מספיק. אני כאילו נכנסתי קצת מאוחר מדי, ההון עצמי שאני צריכה הרבה יותר גבוה, והתחלתי להתעניין בהשקעות בארצות הברית. זה היה כאילו מבחינתי, אין את העניין של המיסוי, מיסוי על בית שני וכל הדברים שמתחילים להעיק על אנשים שרוצים בעצם להשקיע בצורה בבית אחת או שניים, אלא דברים קצת יותר מסיביים. אז התחלתי להשקיע דרך חברות אחרות, CTR, קרן הנשמה שנמצאת היום המון בכותרות, מכל מיני כיוונים. קניתי בית דרך סייף פיוטשר, מי שמכיר, ובעצם התחלנו להתגלגל, ואמרנו השלב הבא זה משהו שאנחנו רוצים. תגיד לי דרך אגב, מתי נסחפת עם הזמן? אז התחלנו, אמרנו, טוב, אנחנו צריכים השלב הבא זה לעשות בעצמנו, כי א', זה מאוד עניין, וב', ראינו עוד פעם שאנחנו צריכים בשביל להתקדם, צריכים לעשות גם בעצמנו, ולא רק להשקיע דרך יזם אחר. ואז הגיע אלינו הפרויקט Project X, בעצם ששם התחלנו ללמוד את זה בצורה יותר רצינית. זה משהו, נועם בעלי קרא על זה, קרא את הספר של רוברט שמין, ראה שהקורס בארצות הברית מאוד יקר, ולא נראה לו שהוא יעשה את זה, ובסוף הקורס הזה הגיע לארץ, וככה בעצם